אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. את עיר הבר צופה את ציון, לב עמוד ירושלים. אז ספקו דפי צדק, אלה וחליל. אז יעלו על צמחה הפרים, צמחה הפרים. אשרי צמחה ופרק שום אשריך. ואז עמוד אליך, ולא שבאליך. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 אדוני הושיענא, אדוני הושיענא. אדוני הושיענא, אדוני הושיענא. אדוני הצליחנא, אדוני הצליחנא. אדוני הצליחנא. זה אליהו, זה אליהו מאחורה, זה אליהו מאחורה, זה אליהו מאחורה. נחום זה הכיסאי, זה הכיסאי, זה הנביא, זה יכול להיות טוב, אנחנו בריא, תתגלה במהרה בימינו, אמן. דקור סייד אליהו. אין מילה. לא? מה? לא מוראינו, הוא אומר לו להגיד מוראינו. הוא התכוון עליו, הוא התכוון על עצמו. אנשים יש שם טיטולים לתינוק? רגע, טיטולים ומגרדים. בחלון תשען, מתכונים וטיטולים, מתכונים וטיטולים. אמן.
רוצה. הרב ארשל המכובד בעמידה לברכות. היין אצלי. איפה היין גם? הגביע אצלי שמולכי יצלי. מי שתליט פה, מי שתליט פה יותר? אשר קידש איש מבטן וחור בשרו שם שצאב חתם בעוד ברית קודש על כן בזכר זו אל חי חלקנו צורנו צווה להציל ילידות לזרע כל יושרנו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קורא את הברית. אמן. אלוהינו ולא אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, וקרא שמו בישראל, יוחנן, בן הרב רפאל, ישמח האיש ביותך לצם. ותראה לאישה בפרי ויתנקמו ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך ונאמר ויבוא עלייך ברך מתבוססת בדמייך אומר לך בדמייך חיים אומר לך
אדוני ונאמר זכר לו למריתו דבר ציבה לאלף דור אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק ועמידר יעקב לחוק לישראל ברית עולם הודו לאדוני כי טוב כי לעולם הודו לאדוני יוחנן, בן רפאל הכהן, זה הקטן, כהן גדול יהיה. אמן. מגדלהו, כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים. וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן. יהיו המעלות. אפשר לשתות, זה מהעסק? זה מהכוס של התינוק שהביאו לו לשתות. עכשיו? לא, לא. אין, מה זה? שנייה. הייתי הכל, אבל לא הצלחתי את זה. Hey!